אז בוקר טוב לכולם, שמי יובל טל ואני מנהל המוצר של סימפל צ'ט מבית אלעד מערכות שהיא פלטפורמה רב ערוצית לארגונים. דבר ראשון, בימים הלא פשוטים שאנחנו עוברים, אני מאחל לכולם שיעברו אותם בהצלחה ובבריאות. והימים האלה מהווים אתגר לא פשוט גם לכם כארגונים, בדיוק כמו שאנחנו רואים את המחלה שעוברת על העולם עכשיו, מתפשטת בקצב גיאומטרי, ככה אנחנו רואים גם שקצב הפניות של הלקוחות שלכם, של המטופלים במקרה של איכילוב, שתכף אני אדבר עליו, עולות. הקצב עולה בצורה מטורפת. ומה שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום, זה איך אנחנו לקחנו את בית חולים איכילוב, שנמצא בחזית המלחמה בקורונה, Uh, תוך כדי uh, זמן המלחמה ותוך ארבעה ימים אנחנו עזרנו לו לפתור את הבעיה הזאת שדיברתי עליה. והפתרון uh, הוא להנגיש שירות בערוצים דיגיטליים. עכשיו, למה uh, אם נעשה את זה אנחנו נוכל באמת uh, אולי להיות מסוגלים לתת מענה לכמות הפניות ההולכת ומתעצמת? כי בואו ניקח לדוגמה uh, מצב שבו אנחנו נצליח לייצר איזשהו בוט, נציג וירטואלי, ש-20% מה, מהפניות שפונים אליכם בזמן המשבר הזה, יוכל אולי לטפל בהם לבד. ובנוסף, מבין אלה שהוא לא מצליח לטפל בהם לבד, התהליכים היותר מורכבים, אנחנו ננגיש שירות באמצעות נציג אנושי, אבל בערוצים דיגיטליים, שהם הרבה יותר יעילים, שאפשר לעבוד במקביל. על מספר פניות ביחד, אז אם נעשה ממש, ניקח 20% נפתור על ידי בוט ו-20% נעביר לערוצים אנושיים דיגיטליים, אז אנחנו נוכל לטפל במספר פניות יותר מכפול ממה שהיינו מסוגלים עד עכשיו, עם אותו כוח אדם שיש לנו. ומה המפתחות להצלחה? אני רוצה לתגרום לכם מניסיוננו, גם באיכילו וגם משאר הפרויקטים שלנו. אז דבר ראשון, זה קיצור הזמן האימוץ הארגוני. מה זה אומר? זה אומר שדבר ראשון, אנחנו חייבים להסיר את כל החסמים הבירוקרטיים שבשגרה, אם זה למצוא תקציב, להביא מאיפה שהוא את הכסף, אם זה לייצר את ההתקשרות, כל הדברים האלה חייבים להיות הרבה יותר מהירים ממה שהם בדרך כלל. דבר שני, לא צריך להתחיל במורכב. צריך להתחיל באיזשהו פתרון מאוד מאוד פשוט ומהיר ובעצם להתגלגל איתו, כי רק ככה אתם גם מבינים לאן להתגלגל איתו. כשאני אומר פתרון מהיר בעולם הרב ערוצי, אני בעיקר מתכוון בעצם קודם כל להנגיש שירות אנושי, שנציג יושב ובאמצעות למשל וואטסאפ מתקשר עם המטופל או עם הלקוח. ודבר שני, אולי איזשהו תהליך של בוט מאוד מאוד פשוט שמנתב רק את הפניות של הלקוח. דבר שלישי, זה לנסות כמה שפחות לשנות את האקו-סיסטם של מי שבעצם צריך לתת את השירות. לא לשנות לו תהליכים, לא לשנות לו ממשקי משתמש, לא ללמד אותו עכשיו מערכות חדשות. הדבר השני, מפתח להצלחה שני, הוא גמישות. צריך פתרון גמיש כי אנחנו בסביבה שהיא לא דינמית, היא סופר דינמית. כל דקה אנחנו מקבלים איזושהי הנחתה רגולטורית אחרת, צריך לשנות את התהליכים ואנחנו חייבים בשביל להיות מסוגלים לעשות את זה, דבר ראשון, להתחבר באופן אינהרנטי למערך השירות הקיים. אנחנו לא רוצים להמציא את הגלגל מחדש ואז אם עכשיו כל שינוי נצטרך לעשות אותו בשתי מערכות. שונות. דבר שני, אנחנו צריכים מערכת שמאפשרת לנו להוסיף תהליך חדש בצורה פשוטה, לעדכן תהליכים קיימים בצורה פשוטה, להוסיף שלב בצורה מהירה וכן הלאה. ודבר השלישי, באמת היכולת שלנו לעמוד בשינויים הרגולטוריים למשל, שפתאום אומרים לנו שצריך לעשות משהו בצורה אחרת, תלויה מאוד בכלי שיודע לעשות את זה. ויש לנו כלי כזה בארגון שאני אדבר עליו אחר כך. אז עכשיו אני מגיע, הבנו מה צריך לעשות על מנת להצליח לעמוד בעומס הפניות הזה. עכשיו אני רוצה לספר לכם איך עשינו את זה עם simple chat באיכילוב. -E אז קודם כל קצת על simple chat. simple chat הוא בעצם, הייחודיות שלו זה שהוא תוסף, שבעצם למי שיש מערכת CRM מסוג דיינמיקס, אפשר להתקין אותו על המערכת ואז המערכת הופכת לרב ערוצית. מה היתרון בזה? אז בואו נבין. אז אם יש לנו בעצם לקוח בצד אחד ונציג שירות כלשהו בצד שני, ובאמצע יש לנו את מערכת הדיינמיקס, שהיא המערכת שבעצם מטפלת בשירות. שם נמצאים התהליכים העסקיים שקשורים לטיפול בשירות, שם נמצאים היכולות, הניהול של הקייסים והדברים האלה, אז אם ניקח את הלקוח בצד אחד, את הנציג בצד שני ואת הדיינמיקס באמצע, ברגע שמתקינים את סימפל צ'אט, אז ה... כל הפלטפורמה הזאת נפתחת גם לערוצים דיגיטליים כמו וואטסאפ, פייסבוק מסנג'ר, צ'אט באתר, טוויטר וכן הלאה. ומה זה אומר זמינים? זה אומר שגם זמינים לתקשורת לייב. וגם אה, אה, זמינים בעצם לבוט, לנציג וירטואלי, זאת אומרת שכל מה שבעצם קיים ב-CRM, כל הידע, המידע, הלוגיקה, התהליכים, הכל זמין בעצם באמצעות simple chat עכשיו לשימוש גם בערוצים הדיגיטליים. אה, בנוסף, העובדה ש-Simple יושב בתוך ה-CRM, בעצם מאפשר לנו גם לאמץ את היכולות של ה-CRM. ה-CRM היא מערכת שנועדה בעצם לטפל בשירות. יש לה יכולות של אסקלציות, של סקילס, של SLA, של קייס מנג'מנט, וכל היכולות האלה שאתם יכולים לראות בשקף שמוצג עכשיו למעלה, בעצם ברגע שאנחנו מתקינים את סימפלצ'ט, הם גם כן ניתן לאמץ אותם ולהשתמש בהם לדוגמה בתהליכי בוט או עבור הנציג. עכשיו הדבר הזה אפשר לנו לעשות את העבודה באיכילוב בצורה מאוד מאוד פשוטה ומהירה. בואו נראה איך, איך, איך נתנו מענה. אז איך עשינו את זה באיכילוב? אז קודם כל דיברנו על אימוץ ארגוני מהיר. אז דבר ראשון, כל העניין של הסרת החסמים הבירוקרטיים, של התקציב, של ההתקשרות, פה זה בכלל לא קשור לסימפל צ'ט, אני חייב פשוט לציין לשבח את, את כל הנהלת איכילוב ואת כל החבר'ה שם, שפשוט לקחו את זה בשתי ידיים, דחפו את זה, מצאו, מצאו תקציב, ומה שלא הצלחנו לעשות חצי שנה לפני הקורונה, עשינו ב, ביום אה, כעת. פתרון מהיר ומינימלי, אז גם לא כל כך קשור לסימפל צ'ט, אלא קשור ללקוח, הוא החליט שהוא עולה עם ערוצים דיגיטליים, אבל בתקשורת אנושית, דבר ראשון, ודבר שני, עם בוט יחסית פשוט, לא מורכב, בוט של ניתוב, וזה מה שאפשר לנו לעלות תוך שלושה ימים בעצם. ודבר שלישי, אמרנו שימור האקוסיסטם הקיים, אז בעצם הנציג שיושב מול ה-CRM לא צריך עכשיו ללמוד מערכת אחרת. סימפל צ'ט <שט> נמצא בתוך ה-CRM, הוא מכיר כבר את התהליכים של ה-CRM, הוא מכיר כבר את הממשק משתמש של ה-CRM, והאימוץ על ידי נציגי השירות, גם אם הם יושבים בבית בכלל, הוא הרבה הרבה יותר פשוט, וזה קריטריון מאוד מאוד חשוב לאימוץ מהיר. הגמישות שדיברנו עליה. אז עוד פעם, העובדה ש-Sימפלצ'ט יושב בתוך ה-CRM בעצם מאפשר לנו להיות אדיש לכל מה שקורה ברמת תהליכי השירות. זאת אומרת, אם יהיה עכשיו שינוי או משהו שצריך לעשות לו אדפטציה, אז הוא יתבצע ב-CRM ו-Sימפלצ'ט כבר יכיר אותו באופן שקוף. ואני לא אצטרך בעצם ליישם את האדפטציה הזאת גם במערכת רב-ערוצית שמנותקת מה-CRM. עדכון והוספת תהליכי בוט מהירים, אז עוד פעם אנחנו עם סימפל צ'ט מאמצים את מנגנון ה-workflow והבניית התהליכים של ה-CRM עצמו ובצורה שהיא ללא קידוד קודלסית, אנחנו יכולים לייצר או לעדכן תהליכים בצורה ממש ממש פשוטה, למעשה הלקוח יכול לעשות את זה בעצמו, אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם ולא צריכים אותנו או איזשהו גוף פיתוח. וחיבור אינהרנטי למערכות השירות הקיימות, אז עוד פעם, בגלל ש-Simple יושב בתוך ה-CRM, אז CRM הוא הליבה של מערך השירות של ארגון, ובעצם simple chat מכיר את הליבה הזאת ואנחנו לא צריכים עכשיו להתחיל להשקיע באינטגרציות או בחיבור של מערכת אחרת לליבה הזאת בכל פעם שיש שינוי. <אז>, אז זהו, ככה, זה מה שאפשר לנו לעשות את זה באיכילוב באמת בשלושה ימים. ביום שבת קיבלנו uh, PO, ביום רביעי כבר uh, בבוקר כבר עלינו לאוויר. Uh, אנחנו כאן גם בשבילכם, אם זה משהו שרלוונטי, מי שיש לו דיינמיקס, בהחלט מוזמן לפנות אליי, הפרטים שלי uh, וגם של ניר נמצאים uh, מולכם כרגע במצגת. תודה רבה ובהצלחה לכולם.